שלום חברים, היום נלמד להזיז פונקציה ריבועית הנקראת גם פרבולה. הסרטון מיועד לתלמידים בכיתות ט'. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז תחילה בואו נכיר את הפרבולה. לפנינו פרבולה הנקראת גם y שווה x בריבוע. איך אנחנו יודעים שזו היא? תמיד אפשר לעשות טבלת ערכים, כמו שלמדנו בשנים קודמות. אם אני אקח למשל, במקום ה-x אציב 2, אקבל ש-y שווה ל-x בריבוע, כלומר 2 בריבוע, שה-y שווה ל-4. אם אציב בפרבולה מינוס 2 במקום ה-x, אקבל שה-y הוא גם 4. הפרבולה היא סימטרית, וזה מה שמאפיין אותה. כלומר, אפשר לחצות אותה באמצע לשני חלקים זהים. אז איך הגעתי מהנוסחה הכללית, שזו היא, למצב שאנחנו רואים פה? אז זאת אנחנו נראה במספר שלבים. השלב הראשון הוא הזזה ימינה ושמאלה, כלומר הזזה אופקית. אנחנו נשתמש באמצעות האות P. הדבר הכי חשוב לכל ההזזות הוא זיהוי נקודת הקודקוד. שימו לב שנקודת הקודקוד זה נקודה שהיא בדיוק באמצע הפרבולה. לדוגמה, זאת, זאת וזאת. בואו נזהה את נקודות הקודקוד בכל הפרבולות שלפנינו. הקודקוד של הפרבולה האדומה הוא 0 על 0. הקודקוד של הפרבולה הירוקה הוא 4 על 0. והקודקוד של הכחולה מינוס 6 על 0. וכעת ניתן להציב בנוסחה. כדי להגיע למצב שהפונקציה האדומה תהיה בשמה האמיתי, y שווה x בריבוע, אנחנו נציב בנוסחה הכללית y שווה x מינוס p בריבוע את ערך ה-x של הקודקוד במקום ה-p. לא סתם סימנתי גם במערכת הצירים, במקום ציר ה-x רשמתי p, ובמקום ציר ה-y רשמתי k. זה רק לצורך ההסבר. לא נעשה זאת בתרגילים האמיתיים. כעת נציב את ערך ה-x קודקוד במקום ה-p. y שווה x פחות 0, כפי שאנחנו שמים לב פה, בריבוע. כלומר, y שווה ל-x בריבוע. שזה גם השם שכבר רשמתי. בואו נראה את אותו הדבר עם הפונקציה הירוקה. בירוקה נציב גם בייצוג הכללי את נקודת ה-x של הקודקוד, p שווה ל-4, ונקבל y שווה ל-x פחות 4 בריבוע. וכעת נשאר לנו רק את הפרבולה הכחולה. לאחר שזיהינו שהקודקוד הוא מינוס 6 על 0, נשתמש ב-x קודקוד. y שווה x פחות מינוס 6, שזה ה-p, בריבוע. כמובן שמינוס ומינוס הופכים לפלוס, ולכן y שווה ל-x פלוס 6 בריבוע. וזה הייצוג של הפרבולה הכחולה. כעת נעבור לאות K בנוסחה. האות K עוזרת לנו להזיז מעלה ומטה את הפרבולה, כלומר הזזה אנכית. שימו לב שהפונקציה המקורית, או y שווה ל-x בריבוע, אנחנו יודעים עליה כבר שהקודקוד שלה הוא 0 על 0, את ה-x שווה ל-0 כבר למדנו להציב במקום ה-p, כעת נציב במקום ה-k את ערך ה-y של נקודת הקודקוד. אז בואו נראה איך זה קורה באדומה. אם הנוסחה הכללית היא y שווה x פחות p בריבוע פלוס k, ה-p שהיא נקודת ה-x של הקודקוד היא 0, ולכן y שווה x פחות 0 בריבוע, ועוד ה-k, k הוא ערך ה-y של הקודקוד, שהוא גם 0 במקרה הזה, פלוס 0.
ולכן אנחנו חוזרים לאותו מצב של y שווה x בריבוע, שזה בדיוק המצב המקורי. בואו נראה זאת עם הפרבולה הצהובה. תחילה נרשום את קודקוד הפרבולה הצהובה, שהוא 0 על מינוס 7. כל מה שעליי לעשות זה להציב בנוסחה הכללית. אם y שווה ל-x פחות p בריבוע פלוס k, ואנחנו יודעים שערך ה-p הוא 0, שזה ה-x קודקוד, וערך ה-y הוא מינוס 7, הכוונה ל-y קודקוד, נציב בנוסחה ונקבל ש-y שווה ל-x בריבוע מינוס 7. אני שוב חוזר ואומר שכל הסוד הוא בהזזת הקודקוד, ולכן עלינו לזהות את הנקודה עצמה. בואו נראה אם תצליחו לזהות את הייצוג האלגברי של הפרבולה הסגולה. אז בואו נזהה קודם את נקודת הקודקוד. הנקודה הסגולה היא 0 על 4. 0 אציב במקום ה-p, כי זה ערך ה-x של הקודקוד, ובמקום ה-k אני אציב 4, שזה ערך ה-y של הקודקוד. ולכן, בנוסחה הכללית, נציב y שווה x פחות 0 בריבוע פלוס 4. ולכן נקבל את הייצוג הסופי, y שווה x בריבוע פלוס 4. אז עד כאן למדנו ש-p עוזר לנו להזיז ימינה או שמאלה את הפרבולה, ו-k עוזר להזיז בצורה אנכית, כלומר מעלה ומטה. בואו נראה איך עושים הזזה משולבת, גם אופקית וגם אנכית. אני רוצה פרבולה שנצטרך להזיז אותה מהמצב המקורי של האדומה 2 יחידות ימינה ו4 יחידות למטה. כשאני אומר להזיז, אני מתכוון להזיז את נקודת הקודקוד של הפרבולה. אז 2 יחידות ימינה, אנחנו נגיע ל-2, 4 יחידות למטה, אנחנו נגיע למינוס 4. אז נקודת הקודקוד של הפרבולה שהזזתי פה גם אופקית וגם אנכית, היא 2 על מינוס 4. והיא יכולה לראות משהו בערך כזה. וכעת עלינו לרשום זאת, את הייצוג האלגברי. לכן אנחנו נציב בנוסחה הכללית x מינוס p בריבוע פלוס k, במקום ציר ה-x p, במקום ציר ה-y k, רק שיהיה לכם נוח וברור. כעת נציב את ערכי נקודת הקודקוד. y שווה x פחות ערך ה-x של הקודקוד הוא 2, לכן נרשום פה 2 ובריבוע, זה תמיד מגיע בריבוע, פלוס ערך ה-y של הקודקוד שהוא מינוס 4. כעת נרשום את זה מסודר, y שווה x מינוס 2 בריבוע, פלוס ומינוס הופכים למינוס, לכן זה מינוס 4. שימו לב שהחלק השמאלי בריבוע מציין את ההזזה האופקית, והחלק הנוסף, הימני, את ההזזה האנכית. בואו עכשיו נצייר את הפרבולה הסגולה לפי ההוראות. ההוראות לפרבולה הסגולה הן לזוז 3 יחידות שמאלה, כמובן מהפרבולה האדומה מנקודה 0, 0, ו2 יחידות למעלה. אז בואו ונתחיל. 3 יחידות שמאלה מ-0, 0, 1, 2, 3, ו2 יחידות למעלה, 1 ו2. כלומר, הפרבולה תיראה בערך כדבר כזה. מה שחשוב לצורך ההזזה ולצורך כתיבת הייצוג האלגברי הוא נקודת הקודקוד. במקרה הזה ערך ה-x הוא מינוס 3 וערך ה-y הוא 2 לאחר ההזזה. מה שעלינו לעשות כעת, להציב בנוסחה הכללית. y שווה x מינוס p בריבוע פלוס k. אז מאחר וערך ה-x של נקודת הקודקוד הוא מינוס 3, אז x פחות מינוס 3 בריבוע. פלוס k,
k זה ערך ה-y ולכן פלוס 2. שימו לב שמינוס ומינוס הופך לפלוס, ולכן x פלוס 3 בריבוע פלוס 2. וזהו הייצוג האלגברי של הפרבולה הסגולה. שימו לב שבנוסחה הכללית הופיע גם האות a כמקדם לאיבר בריבוע. אז ל-a יש שתי משמעויות. הדבר הראשון זה קיבוץ והרחבה של הזרועות. אם אני רוצה לדוגמה לפתוח או לסגור את הזרועות. אז ככל שה-a גדול יותר, הזרועות יהיו קרובות יותר. כלומר, אם יש לי מצב של y שווה 3x בריבוע, או y שווה לחצי x בריבוע, המקדם של האיבר בריבוע הגדול ביותר, יחווץ את הזרועות הרבה יותר. כלומר, המקרה הראשון, y שווה 3x בריבוע, יהיה הקיבוץ. המקרה השני של y שווה חצי x בריבוע, יהיה לנו ההרחבה. וזאת כאשר האדומה היא y שווה x בריבוע, שבה המקדם הוא כמובן 1. התפקיד השני שיש לה a הוא להפוך את הפרבולה לישרה, הכוונה למחייכת או שמחה, או להפוכה, שנקראת גם עצובה או בוכה. במידה וה-a גדול מ-0, אז היא תהיה ישרה או שמחה. במידה וה-a קטן מ-0, אז היא תהיה הפוכה או בוכה, עצובה. אם אקח לדוגמה את הפרבולה האדומה, y שווה x בריבוע, והוסיף לה מקדם שלילי, מינוס x בריבוע. אז היא תהיה אותו הדבר, אבל פשוט עצובה. ואם אני אקח את y שווה 3x בריבוע והפוך אותה לשלילית, y שווה מינוס 3x בריבוע, אז גם היא תהפוך להפוכה, לעצובה או בוכה. אז שימו לב, למדנו את כל האותיות בנוסחה הכללית כפי שהבטחתי. a, שהיא גם קיבוץ והרחבה ופרבולה ישרה או הפוכה, ה-p, שהיא ערך ה-x של הקודקוד, וה-k, שהוא ערך ה-y של הקודקוד. כל מה שעלינו לעשות ברגע שידוע לנו הקודקוד, הוא להציב לפי האותיות בייצוג הכללי, ולהגיע לפתרון. אז שימו לב חברים, בסרטון הבא אני אראה לכם איך לחקור פרבולה. גם למצוא את ציר הסימטריה, תחומי עלייה וירידה, חיוביות ושליליות, ועוד ועוד. אז שיהיה לכם אחלה יום.